את נזי שעלתה לנצרת עילית. מאיזה מדינה עלית לנצרת עילית? מגרוזיה. עם אילו קשיים התמודדת כשהגעת לנצרת עילית? אז לא היה, חוץ מלרדת לשכונה, קצת לטייל עם העגלה, לא היה שום דבר, לא מתקנים, לא פארקים היו מסודרים, לא, כלום, שום בילוי לא היה לילדים, שום דבר. בגנים רק אחרי גיל 3 היו צריכים להכניס. אם זה לא, מעונות היה מאוד קשה להגיע למעונות. כן, אז היה קשה, קצת קשה, מבחינת כל דבר זה היה קשה. לעבוד לא יכולתי לצאת בגלל שלא היה מי שישמור על הילדים. ומעונות אף אחד לא הציע לי. ולא עזרו לי בשום דבר, אז לא היו באים ומציעים כמו היום, למשל, יש לילדים חוגים, דברים כאלה, לא, שום דבר לא היה, כלום. רק לצאת בשכונה וזהו. תראי לי את נצרת עילית, שרק הגעת אליה. ערים, ורק בתים. בסופרמרקט היה איזה 100 מדרגות לעלות. שום דבר הקרוב לא היה. עד שנפתחו מתחת לבלוקים איזה מינימה מכולת כזה, ואז אנשים קצת, היה להם יותר קל. האם היה לך נעים להתגורר במהלך השנים בנצרת עילית? כן. מה מיוחד לדעתך בנצרת עילית? מה מיוחד לדעתך בנצרת עילית? מה מיוחד? קודם כל, אוויר טוב, וגם אוכלוסייה שהיה מלוכדת ביותר ככה. כמו משפחה היינו שם בשכונה שהיינו גרים. כן, אז באמת לא, אפילו לא ניסינו להחליף את המקום. תודה נזי שבאת אלינו לבית ספר כרמל. תודה לכם שהזמנתם אותי. תודה חמודי.